מה הם אומרים? אין להם מושג. אני אסביר לכם מה הם אמרו בקופית. הם אמרו שהם חצי שנה נמצאים באפריקה, רוקדים צ'וקומוקו, וחצי שנה בברזיל, רוקדים בננה ווי. אז בואו נתחיל ונראה איך רוקדים אצלנו באפריקה. צ'וקו מוקו. בג'ונגל שבאפריקה יש חבורת קופים שהמציאו מין ריקוד כזה ממש ממש מקסים. זה ריקוד הצ'וקומוקו המפורסם, אז בואו ונלמד אותו כולם. צ'וקומוקו מוקו בידיים, צ'וקומוקו מוקו ברגליים, צ'וקומוקו מוקו 1, 2, 3 בננה על הראש. צ'וקומוקו מוקו בידיים, צ'וקומוקו מוקו ברגליים, צ'וקומוקו מוקו 1, 2, 3 בננה על הראש. עכשיו אני אראה לך איך אנחנו רוקדים את הריקוד הזה בברזיל. קופצים רוקדים ועכשיו כולם שרים, זה ריקוד מאוד קליל שהגיע מברזיל. ידיים בשמיים, מחיות כפיים, נעמוד זקוף, נתופף על כל הגוף. פה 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 אני קוף מדליק כזה. איי איי איי! אני קוף מדליק כזה.